ערב טוב. השבוע אנחנו נלמד בספר המסוגל זרע שמשון, פרשת פנחס, דרוש ג'. השיעור הערב לזכותו של יעקב יואל בן יהודית להצלחה וברכה בכל העניינים, וימלא השם משאלות ליבו לטובה ולברכה. נקדים מה שידוע שהמחבר הקדוש הבטיח ברכות וישועות כבירות למי שיעשה נחת לרוחו ונשמתו, וילמד את חידושיו שבספריו זרע שמשון ותולדות שמשון. המחבר הבטיח בנה, חיה, מזונה, וכפי שהוא מסיים בסוף ההקדמה, ועיניכם תראינה בנים ובני בנים כשתילי זיתים סביב לשולחנכם, חכמים ונבונים, בתים מלאים כל טוב, גם עושר, גם כבוד, לא יסיפו מזרעכם. ברכות מופלגות. אני בעצמי זכיתי בשנים האחרונות לשמוע עדויות רבות מאנשים שהעידו על עצמם שהם זכו לישועות ולפלאות. דברים פליליים אנשים מספרים בזכות הלימוד הקבוע שלהם ובזכות הסיוע להפצת תורת זרע שמשון. יהי רצון שכל הלומדים, כל המשתתפים בשיעורים, המשתתפים בשיעור הזה כאן בערב, אלה שישמעו אחר כך, שכולם יזכו להתברך בכל ברכותיו של המחבר. בדרוש ג', הזרע שמשון הולך על הפסוק שבתחילת הפרשה. הפרשה מתחילה, פרשת פנחס, הפרשה מתחילה שהקדוש ברוך הוא משבח את פנחס על מעשה הקנאות שהוא עשה כשהוא הרג את זמרי. הפסוק אומר, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנו את קנאתי בתוכם. הפסוק מספר מה פנחס עשה כשהוא הרג את הנשיא זמרי בן סולי ואת האישה המדיינית כוזבי בצור. הפסוק אומר, פרק חפי פסוק ט"ו, ושם האישה העמוקה המדיינית כוזבי בצור, ראש אומות בית אב במדיין הוא. רש"י אומר במקום, מה זה ראש אומות? אחד מחמשת מלכי מדיין. כמו שהפסוק אומר בסוף, באמצע פרשת מטות, פרק למד א' פסוק ח', את אבי ואת רקם ואת צור, ואני קורא מתוך הפסוק שם, ואת מלכי מדיין הרגו על חלליהם, את אבי ואת רקם ואת צור ואת חור ואת רבע חמשת מלכי מדיין. רש"י שואל שאלה, כאן הפסוק מעיד שצור היה ראש אומות בית אב במדיין הוא. הוא היה המלך הכי חשוב והכי גדול והכי מכובד מכולם. למה להלן בפרשת מטות הפסוק מונה אותו שלישי? רש"י אומר, אחד מחמשת מלכי מדיין, את אבי ואת רקב ואת צור, והוא היה חשוב מכולם, שנאמר ראש אומות. אז למה בפרשת מטות הוא נמנה שלישי? אומר רש"י, ולפי שנהג ביזיון בעצמו להפקיר ביתו, הוא הפקיר את ביתו לעבירה, לכן הפסוק מנה אותו שלישי. העניש אותו, ביזה אותו, ספר אותו שלישי. שואל הזרע שמשון כאן בפרשת פנחס בדרוש ג', קשה, אם לפי האמת הוא ראש על כולם, מה אכפת אם הפסוק מנה אותו שלישי? אם היינו אומרים שבגלל שהוא הפקיר את ביתו לעבירה הורידו אותו מגדלותו, מובן העונש, הוא הפסיד את המלוכה. אבל מה העונש יש לצור בכך שהוא נשאר מלך הכי חשוב מכולם, אלא שבתורה הוא נמנה שלישי? מה זה משנה לו?
בפרט שזה קצת נראה כמו שקל. הרי הוא נמנע שלישי, והוא נשאר הכי מכובד, אז הוא בעצם ראשון. שאלה פשוטה, שאלה נפלאה, והתירוץ של הזרע שמשון עוד יותר נפלא. הזרע שמשון מקדים ומבאר, בשביל שלושה סיבות אדם זוכה למלוכה. או שהוא נצר למשפחת מלכים, הוא יחסן. אבא שלו היה מלך, סבא שלו היה מלך, סבא רבא שלו היה מלך. משפחה של מלכים. ברגע שהגיע זמנו, גם הוא נהיה מלך. זה כבוד. יש סיבה שנייה, בגלל יתר החוכמה שיש לו. כשמחפשים מלך, כשבוחרים מלך, צריך מישהו שידע להניג. צריך מישהו שיקח אחריות על הכלכלה. מישהו שידע לקחת אחריות במלחמות. שידע לנצח במלחמות. שידע להוביל. אדם שיש לו יצירתיות, יש לו חוכמה מיוחדת. בוחרים בו כי יודעים שהוא ידע לנהל את המדינה. הוא ידע מה חסר, מה צריך, והוא ידע להוביל ולתקן ולשפר את חיי האזרחים. ויש סיבה שלישית, בגלל הכסף. כמו שהגמרא אומרת במסכת מגילה דף י"א עמוד א' על אחשוורוש, איך הוא נעשה מלך? בגלל העשירות שלו. הוא קנה את המלוכה בכסף. יש קשרים, הוא יודע את מי לשפר בכסף, את מי לשחרר בכסף, לאיזה שרים להתחבר. רוצים אותו, צריכים אותו, בגלל הכסף הוא מצליח להתחבר ולהגיע למקומות גבוהים. הוא מגיע למעמד רם. אבל כמובן כל אחד כשהוא מתבונן בשלושת הסיבות האלו, הוא מבין שמלך שנעשה מלך בגלל הכסף, כבוד לא יהיה לו. מזלזלים בו. אומרים עליו הוא כסיל, הוא טיפש. מאיפה הוא מגיע? מאיזה משפחה הוא מגיע? תמיד מתלחששים עליו. כשהוא יוצא למדינות אחרות והוא ייפגש עם מלכים אחרים, יזלזלו בו המלכים. יגידו, מי אתה? מה אתה? מאיפה אתה צץ? מאיפה קנית את המלוכה? קצת כסף שהיה לך. אתה לא יחסן, לא מתאים לנו לשבת איתך, אתה לא חכם מופלג, מה אתה יכול לעשות? זאת אומרת, שמי שזוכה למלוכה בגלל הכסף שלו, הכבוד שלו לא מושלם. נכון שהוא שולט על המלוכה, הוא שולט על המדינה, אבל הכבוד שלו לא מושלם. אומר הזרע שמשון, צור, הוא היה יחסן, הוא היה חכם, הוא היה ראש אומות למדיין, הוא היה מלך הכי מוצלח, והיה לו את כל הסיבות להיות מלך. אבל ברגע שהוא עשה כזה מעשה נבלה, שהוא הפקיר את הבת שלו לעבירה, הוא איבד את כבוד המשפחה. כולם התנערו ממנו. מי רוצה להיות ליד כזה בן אדם? מסתכלים עליו בביזיון. הוא איבד את החוכמה. הוא עשה מעשה כסיל. מעשה אבלי. כל בני המדינה וכל העולם הסתכלו עליו כאדם בלי משפחה, בלי ייחוס. אדם שהתנתק מהמשפחה שלו ומהכבוד של המשפחה, מהאצילות של המשפחה. משפחת מלכים על פי רוב שלהם אצילות. הסתכלו עליו כאדם שהתנתק מכך. הסתכלו עליו כאדם שמתנהג בכסילות, בלי חוכמה. אז מה הסיבה שהוא נשאר מלך? ובני המדינה לא מרדו בו? ולא סילקו אותו מגדלותו? בגלל הממון. יוצא איפה? שהמלוכה שלו נשארה רק בגלל הסיבה השלישית. סיבת הממון. שזה דבר מבוזה. אדם שהוא נהיה מלך רק בגלל ממון. זה מה שהפסוק מונה אותו שלישי, אומר הזרע שמשון.
הפסוק רוצה לפרסם ולגלות לנו שאחרי המעשה הזה שצור הפקיר את ביתו, המלוכה שלו נהייתה יותר רעועה. המלוכה שלו נשארה רק בגלל הטעם השלישי, הטעם של הממון, שזה דבר מאוד מבוזה בשבילו. וזה הרמז שיש כאן בפסוק. ואני קורא את דברי הזרע שמשון בפנים, אותיות מחכימות. ויש לומר שבשביל שלושה דברים אדם זוכה למלכות. או מפני שבא ממשפחת מלכים הראויה לכבוד גדול, או מפני החוכמה שיש בו שראוי למלוך, או מפני גודל עושרו. כמו שהיה אחשוורוש דאמרינן בפרק כמה דמגילה, שהוא הביא ממון רב. ומי שנעשה ראש בשביל הממון, ולא בשביל כבוד המשפחה, ולא בשביל החוכמה, הוא הדבר היותר גרוע מכל השלושה שאמרנו. ומתחילה היה צור ראש אומות בכל השלושה דברים. היה לו את כל שלושת המעלות. גם שהוא היה יחתן כבוד המשפחה, שהיה לו כבוד המשפחה, גם בגלל החוכמה, שהיה לו כבוד החוכמה וכבוד העושר. וכשהפקין ביתו, עבד הכבוד והחוכמה, ונשאר ראש בשביל הטעם השלישי, הגרוע דהייני העושר. ולרמוז על זה, מנעו הכתוב שלישי דווקא. לרמוז שהוא כי הוא נשאר המלוכה רק בגלל הטעם השלישי. יהי רצון שזכות הלימוד הזה יעמוד לכל הלומדים, לכל אלה שהשתתפו כאן עכשיו בשיעור, לכל אלה שיקשיבו לשיעור בהמשך. ואני רוצה רק לומר לכולם ולאחל לכולם שכולם יזכו להתברך איש איש והצטרכויותיו, וכל אחד יכול כעת לומר תפילה חרישית. יהי רצון, כמו שאנחנו קיימנו את בקשת המחבר, ריבונו של עולם, כמו שאנחנו קיימנו את בקשת המחבר, כך תגיין גם אתה את ברכותיו והבטחותיו של המחבר צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, ושנזכה כולנו לבשר ולהתבשר תמיד בשורות טובות.